רבנו אומר שעכשיו ראוי לקרוא ליצר רע בשם חדש, המדמה. מכיוון שכוח הדמיונות עכשיו, לפני הגאולה, הבירור האחרון שנקרא עקבתא דמשיחא, מתעצמים מאוד הבחינות של הדמיונות. יש כמה בחינות בעניין הזה להבין, הלכה למעשה, איפה זה תוקף אותנו, איפה אנחנו צריכים להילחם בו, איפה הבירור שלנו בנקודה הזאת. רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, שאחד הנקודות של בירור המדם הזה, שנדמה לאדם שמישהו אחר עשה לו משהו רע, חושב עליו משהו רע, לא אוהב אותו, שונא אותו וכן הלאה. וזה צריך לדעת. היום רואים את זה הרבה מאוד, את הנקודה הזאת, שנדמה לאדם כאילו מי שלא אוהבים אותו, שונאים אותו, מתנכלים אליו וכן הלאה. וצריך הרבה תפילה. כל פעם שאדם מרגיש שמישהו חושב לפגוע בו, והוא כועס עליו, והוא מקפיד עליו בגלל הדברים האלה, צריך לדעת, זה כוח הדמיון, כוח המדמה. אחת העצות לבירור המדמה, רבנו אומר דבר גדול מאוד, להשתדל וללמוד ולהתרחק מאוד מאוד מלשון הרע. כי כאשר אדם מדבר לשון הרע או מקבל לשון הרע, מתעצם בתוכו כוח המדמה, ונדמה לו הרבה דברים, מתחילים להיות לו הרבה דמיונות, וכשאדם יש לו את הדמיונות, נראה לו שזה הכי אמיתי בעולם. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.